החיים של האסירים. חבל שאין פה איזה שם או משהו. פה יש משהו על הדלת. כן, על הדלת. בכל דלת כתוב. אה, הנה, מה? מה כתוב פה? פה כתוב מטה, מונחו, זה לבד. כן. ופה לא יודע מה זה כתוב. באוקטובר 1940, האיטלקים שנמצאו באלבניה דרשו איזה שטחים מיוון. ואז יוון סירבה, ופרצה מלחמה. גייסו את הצבא היווני, ומהצפון היו הרבה יהודים, ויצאו לחזית. הגרמנים אז היו בעלי ברית עם האיטלקים, ובאיזשהו שלב באפריל תקפו את יוון מהצפון, ותוך שלושה ימים הם כבר היו בסלוניקי. זהו מסע אל הזיכרון, זיכרון השואה של יהדות סלוניקי. במחלקה לנוער, צעירים ושירותי תקון בעיריית חיפה, החליטו לערוך מסע למטופלי המחלקה, נרקומנים לשעבר, אולי כדי שיבינו מהי מידתיות וכיצד ניצול שואה מתמודד עם הזיכרון הזה. משה העליון, היום בן 86, יליד סלוניקי, איש העדות במסע. אנחנו מאמינים, שני מאמינים, ואין לנו הרבה להישאר. הסבל וההתמודדות של ניצולי השואה משמש כאבן דרך למטופלים שבצעירותם עבדה להם הדרך. מרביתם היו מכורים לסמים קשים במשך שנים רבות. כל החברים האלה שמשתתפים במיזם הזה, הם לא מן האליטה החברתית. היה להם איזה נקודת סבל באיזשהו מקום, איזה דחייה מהחברה, כל מיני תופעות כאלו. במידה מסוימת באמת אומרים, חברים, תראה, יש אנשים שסבלו וראו את כל זה, והצליחו להשתקם. הנה, עכשיו אתם רואים אותו פה, מסתובב בינינו. פה יש שישה נרות. שמסמלים את 6 מיליון היהודים שנספו בשואה. הסמל הזה פה, זה מה שאנחנו במחנה ריכוז, זה היה הסמל שלנו. זאת אומרת, כל אחד היה לו פה תווית, כזה מבד, עם המגן דוד הזה, ובאמצע כתוב גריק, שפירושו יווני. היו הרבה אשכנזים, היו רואים מגן דוד, היו באים לדבר איתנו ביידיש, ואנחנו לא ידענו יידיש. אז הם אומרים, איזה מין יהודים אתם שאתם לא יודעים יידיש? ואז הם אומרים, אולי אתם לא יהודים בכלל. אז הייתה לנו סיסמה. מה הסיסמה? היינו אומרים, שמע ישראל. ברגע שאמרת שמע ישראל, הוא ידע שאתה יהודי. כמה ימים לפני ה-11 ביולי 1942, הם הוציאו צו, אינני יודע אם ישר הגרמנים או דרך קהילה, שאמרו שכל יהודי העיר חייבים להתייצב במקום שנקרא כיכר החירות, קיים עד היום ביוון, ובני 18 עד 45. כל היהודים פחדנו מאוד. זה היה שבת, ואני, לא, אז עוד לא מלאו לי 18, אז לא התייצבתי, אבל עברו מספר שעות, התחלנו, הגיעו שמועות, ידיעות, שמתעללים ביהודים. מאותו יום התחילו הצעדים נגד היהודים.
רצחו, לא יודע כמה מיליון יהודים, 6 מיליון, 7 מיליון. שמעתי את זה, כאילו, למדתי את זה גם בבית ספר קצת. אני עוד בחצי צרה, אם הוא יוכל להתמודד, אם הוא יוכל לשרוד, אז אני גם יכול לשרוד, לצאת מזה, כאילו, אז מה אני מתמודד כאילו היום, כאילו? קשה, לא פשוט. אבל אז, מה, איך הם התמודדו? היה להם איזשהו קושי בהישרדות שלהם. אז הם גנבו אוכל, והם עשו כל מיני שטויות, והם ברחו, וחלק מהאנשים שאתה שומע סיפורים מכרו את המשפחות שלהם, וחלק הלכו עם מה זה. עכשיו, בעולם הסמים הרבה מאוד פעמים, אתה רואה הרבה דברים דומים בהקשר של המהות של הדברים, זאת אומרת, מבחינת בגידות, מבחינת ממש לשרוד, להשיג את הקיום שלך. אז ככה, אני רואה בזה הרבה דברים שהם מאוד מאוד דומים, כאילו ביחס ל... אמנם, עוד פעם, בהקשר הזה אני רק אומר שלהם, כאילו, לנו הייתה בחירה, זה מתוך איזשהי סוג של בחירה. פה זה, אתה יודעת, זה כפו עליהם, זה משהו הרבה יותר גדול, משהו הרבה יותר ענק. כשאתה מסתכל על אנשים ששרדו את התופת הזאת, אתה אומר, בוא נה, זה אנשים גדולים, זה אנשים פשוט מנצחים. אבל הוא לא יוצא. אני זקן הארץ את אורחו, לשמור כדבריך בכל לבי דברשתיך, אל תשגן ממצוותיך, בלבי צפנתי אמירותיך, למען לא אחטא לך. ברוך אתה, אדוני, למדני חוקיך, בשפתי סיפרתי כל משפטי פיך, בדרך מילותיך ששתי כעל קולון. אתה יודע מה יש למשפחה? זה המשפחה שלך? כן, הסבים על מזן. שניים תמות 5713. אבל מה זה? כדי שתגרף את אותן פטנה, אותן... פטנה, פטנה, תחיל נקושה פנדטריה, פטנה. הוא נפטר ב-1983. זה קפה דיוני, כן, 15 יוני. יתה איקויינים הוא נמידן. יפתות. לעבד דמנו לזו, רוטאו. מת. תורה כיש פה שווה, פה זה נמד, תורו מפנות וכתל בנו. שאול, שאול. הוא שאול. שאול, אליהו. אז ב-11 ביולי 1942 הגבילו את מקומות המגורים של היהודים, אמרו יהודים לא יכולים לגור בכל מקום בעיר, קבעו רובע, נניח מרחוב זה עד רחוב זה ומרחוב זה, זה רובע מסוים, שם יכולים לגור יהודים. ומי שלא גר באותם האזורים היה צריך לעבור דירה. יהודים לא יכולים עוד ללכת לבית ספר. אחר כך סימון של בתים ושל חנויות של יהודים, ומאוחר יותר ללכת עם הטלאי הצהוב, ועוד קצת אחרי זה הפיצו את השמועה שלוקחים את היהודים לפולין. כן, הנה, זה פה. פה הייתם מתפללים? אני הייתי מתפלל, פה עשיתי בר מצווה. פה עשית את הבר מצווה? כן. תסתכל, תסתכל פה. רואה, אל תדע. לא, זה שאתה רואה, אני רואה. אני עוד מכיר את זה מאז. אבל אני חייב להעיר. איך אומרים, אני מכיר מאז. זה מאז הבור? אז נסתום אותו. אותו הדבר, לי אין כיפה. יש כיפות, יש כיפות. בראש השנה, את שערי רצון ושיחו לאימי, זה היו שרים בלדינו כדי שאנשים יבינו ויתרגשו. יש פשוט מחשבתית. פה ביום כיפור היו מתאספים פה המוני אנשים, כמו בכל מקום, כן, נעילה. נעילה. כן, היו באים פה ומפוסד. לא, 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 לא. כשאומרים, חתנו, זה מנגינה שמחה. פה לא היו שרים ככה. לא? היו אומרים, חתנו לפניך, רחם עלינו. אתה מבקש. זה הייתה המנגינה. לא, זה ספרדים עושים, גם כאלה אצל הספרדים מבקשים בצורה אחרת. זה לא ספרדים, זה עדות המזרח. מהבה. אצלהם הם מבקשים כמובן מאליו. לא, לא, אתה מבין? המנגינה. תשאיר לנו אותו, תשאיר לנו. תשאיר לנו את זה כמו שאתה...
אדון עשה ליחות בורא לבבות גולה עמוקות דובר צלקות. רגע רבה, אתם בלבלתם אותי. חטאנו לפניך, רחם עלינו. אדון עשה ליחות בורא לבבות גולה עמוקות דובר צדקות. חטאנו לפניך, רחם עלינו. אל מלא רחמים, שוכן במרומים, חמצה מנוחה נכונה תחת כנפי השכינה, למעלות קדושים וטהורים וגיבורים, כזוהר הרקיע מזהירים את כל הנשמות של ששת מיליוני היהודים חללי השואה באירופה, וביניהם יהודי יוון. ההתחקות אחר ההיסטוריה של יהדות יוון בכלל ויהדות סלוניקי בפרט היא העדות לכך שלא הבחינו הנאצים בין אשכנזים לבין ספרדים. בהחלט הייתה שואה אצל הספרדים, לא רבים יודעים על זה, רבים לפעמים שמעו כשאנחנו מסבירים להם את זה בפעם הראשונה, ומבחינת פרופורציונלית שמספר הנספים או אלה שרצחו אותם, נגיד את זה יותר נכון, בשואה, יהדות יוון מבחינה אחוזית נספו כ-85% עד 88%, זה המספר הידוע לי. אני נתקל, לא רק שם, בכלל, שאנשים לא שמעו בכלל שביוון הייתה שואה. לא שמעו, לא יודעים. ומה, גם ביוון, או לפעמים אומרים, גם ספרדים היו בשואה? זו שאלה שנשאלת הרבה פעמים. ב-15 לינץ' מתחילים המשלחים לאושוויץ בירקנאו. 50,000 יהודים נשלחו לאושוויץ, 1,700 באים בחזרה. מהם יותר מהחצי לא רוצים או לא יכולים להישאר בסלוניקי ונוסעים לפלסטינה, לצרפת, לאמריקה, לאתונה. הקימו בחזרה את הקהילה היהודית, והיום זה קהילה עם בית אבות, עם המוזיאון, עם שני בתי כנסת, עם בית ספר יסודי, עם קייטנה בקיץ לכל הצעירים היהודים של יוון. הרעיון הזה שרואים את זה פה, זה באמת מעורר המון כעס, כאילו, כלפי הגרמנים. איך הם בודדו את היהודים, איך הם ככה דחקו אותם לגטאות האלה, ומפה בעצם שלחו אותם למשרפות, שלחו אותם כאילו לעבודה בפרך, שלחו אותם, ובעצם מתוך זה אנחנו למדים על ההיסטוריה של העם היהודי, מה שעשה הגרמנים. וזה כשלעצמו מעורר המון המון זעם וכעס כלפי הגרמנים. הספר שלי, שכתבתי בעברית ושמו מצרי שאול, תרגמתי אותו בעצמי ללדינו, ובין היתר שלחתי גם פה, זה נקרא בלדינו, Las Angustias de la Muerte. זה מצרי שאול. עפפוני חבלי מוות ומצרי שאול מצאוני. צרה ויגון אמצע.
אני כתבתי את הספר הזה בלדינו, ותרגם אותו לעברית, למרות שאני גם יודע עברית, אבל לא חשוב, תרגם אותו לעברית, דוקטור אבנר פרץ, בחורה בבית, 10 שורות. בחורה נשמע טוב. בחורה, בחורה בקרונות ובחורה במחנה. 10 ועוד איזה 60. הקדשתי את זה לאחותי, נינה אסתר, אם כי היא לא הייתה אפילו יום אחד במחנה, כי בעצם חיסלו אותה בלם ההגעה. אבל אם אתם רוצים שישר רק השיר זה, לה לינדה ג'ובניקה, איז'יקה מוי קרידה, כסוס פריינטס טודו, לדבנן צובידה, קונסדה לה וסטיאה, llevaba joyas d'oro, la longevan siempre, de males y de lloro. מקסים. מקסים. טוב, פה אסור לבכות, זה כמו בית כנסת. תרימי ראש. זהו. בחיים יותר חזקים. בדיוק, מה זה, חברים? איזה לילה הקיפו את הגטו, חיילים ואולי גם שוטרים יוונים, אני לא זוכר, אמרו, מחר בבוקר אתם עוברים לגטו ברוני. ועברנו, אז הסבא שלי... מה, אנשים לא התנגדו, לא כאילו... לא! למה? טוב, זה תקרא כאילו... בספר, זה ארוך. אהה. כן, כי... הרי קודם כל, לא ידענו שהורגים אנשים, נכון? לא, אבל סתם, כאילו נראה, קודם, לי, נראה לי היום, כאילו אם למשל... וכבר אמרתי קודם שיהודים, העם היהודי, הוא רגיל שמעבירים אותו ומגרשים אותו, הוא דה ספרד, אז בטח בתוך הראש, אומרים, טוב, עוד דבר, גם את זה יעבור. אבל עדיין עוקרים בן אדם כאילו מבית, אומרים לו בוא תהיה במקום מסוים, הוא כאילו הולך כמו... יש פה איזשהו עניין שכאילו אני ככה הולך איתו בצורה חזקה. קודם כל, האיש הזה מאוד מאוד מרתק אותי. כאילו, הניצול שואה שככה יצא לי היום לשאול אותו לא מעט שאלות, אז כאילו, מצד אחד אני מלא הערכה לבן אדם, ומצד אחד זה העלה אצלי כל מיני שאלות. כאילו, אני שואל את עצמי, כאילו, הכניסו אותם לרכבות, דחסו אותם פנימה, כאילו, בתנאים לא תנאים, שלחו אותם. זה כאילו, אני שואל את עצמי, כאילו, מה הסיפור? מה, אנשים לא חשבו לברוח, לא חשבו... כאילו לעשות פעולות מסוימות, כאילו, וזה ככה, כאילו מאלצתי כל מיני תיוג. אני כשניתי במעצר, בן אדם היה ברמלה, והשני היה בשטה, בפוסט היה מגיע פתק, כבר היו יודעים מה הולך שם. דברים מינימליים, דברים קטנים כאלה שכאילו, עד לאיפה הנאיביות הזאת יכולה להגיד? לא נהיה רבק, מה, לא קלטתם? כאילו, לא התעורר איזושהי שאלה, תוחפים אתכם לתוך רכבת, 200 אנשים, אחד מחרבן על השני, אחד יושן על השני, וכאילו מה, כמה יכלו להיות נאיבים, כמה יכלו להיות... היום אני למשל אני, אם מישהו יבוא עכשיו יגיד לי איזה משהו, אני אהיה בן אדם חשדן, אני כל החיים שלי הייתי חשדן. אף אחד לא יכול לבוא להגיד לי, אם אני לא רואה בעיניים דבר, אני לא מאמין, אני לא יכול. זה המנגנונים שמגיל לי, מגיל קטן המנגנונים האלה היו אצלי. אם אני לוקח את הנושא של כאילו סמים, כאילו, יצא לי היום לשיחה ואמרתי, הלאה, כאילו, הסיפור שלנו בעצם היה איזשהו סוג של בחירה. היה חיים קשים, היה קושי, היה תסכול, ואז היה איזשהו סוג של מילות. עכשיו, חשבתי תמיד שההקשר של שואה בעצם, זה בעצם לא מתוך בחירה, מתוך איזשהו משהו שקפו עליהם. עכשיו, פתאום אתה שומע את הבן אדם, אתה אומר, רגע, יש פה, היו פה אנשים שבעצם היה להם את האפשרות כנראה לברוח, לא יודע, כאילו נוצר אצלי איזשהו מערבונת כזאת מאוד מאוד רצינית. מצד אחד, גאווה מזה שאתה חלק מאיזשהו שותף לאיזשהו תהליך כזה של כאילו משהו שמסמל את ההיסטוריה של העם היהודי, שזה כאילו, בכנות אני אגיד לכם, הייתה לי איזושהי גאווה כזאת בחלק גדול מהיום הזה, להיות חלק משלחת, וכאילו אני יהודי ואני שייך כאילו לעם היהודי ואני בא ממקום של מרגומן, כאילו פתאום להיות חלק מלהיות, לייצג את העם היהודי. אני לא אוהב לסחף, לא לוקח את כל העולם עליי. אני
ואני מחור, ואני בסדר, יאללה, הלאה וקדימה. בסדר, מה אתה רוצה, פרסים, תעודה? אני בשבילי כיום לראות את המסע הזה, זה לקחת את הדגל, לקפוץ על הרכבת ולשים את הדגל של ישראל ולראות למשה שהוא מנצח, זה מה שהיה חשוב. משה העניין, אבי חכים שליד הקבר של הסבא. הסתכלתי לו בעיניים. אני אומר שאם זה היה סבא שלי, לא הייתי עוזב את העיר הזו, הייתי יושם. דרך זה אני חווה את הכאב שלהם. לא דרך הכאב שלי של ההתמכרות. איך הם ממשיכים לחיות בלי אבא, אמא, סבתא, סבא וילדים ואין להם כלום. אנחנו באנו לגור בבית הזה ב-1935 או 36. זאת הייתה שכונה של גויים, ולכן היהודים חיפשנו זה את זה, והיינו מין חבורה כזו שהיינו כולם חברים. היו גם מספר בנות שאחת מהן אחר כך הייתה במחנה, ובגללה, זה אולי אם יהיה לי זמן לספר, שכתבתי לה איזה מכתב, או כמה מכתבים, אחד מהם תפסו אותו ושפטו אותי במחנה, ונתנו לי עונש של 25 מלכות, היה נדמה לי, אבל בסוף ממסמכים שקיבלתי מאושוויץ התברר שזה רק 20, ובאותו מסמך כתוב מי היו אלה שהיכו אותי, מי החזיקו אותי וכל זה, ואיזה רופא בדק אותי אחר כך שאין לי פצעים בגלל המכות שקיבלתי. אז חיינו היו פה, לחיות יהודים בין גויים, זה היה קצת קשה, למשל, אתה לא יכול לעשות עונג שבת ולשיר בצורה, בקול רם. וככה, בשביל אירועים מיוחדים, היינו הולכים לסבא ולסבתא, שהם עוד גרו בסמטה ההיא שבה אני נולדתי. קלימרה, יקיריה. קלימרה. אגו קטגוס הספטות הוספיטי, פרינה פו אקסינדפן דה חרוניה. και τώρα ήρθα να δούμε το μέρος. Όχι, το 60 πότο. Όχι, 43. Τόσο 43 όταν μας πήραν οι Γερμανοί. Κοίτα, εγώ είμαι από τη Θεσσαλία. Δεν είμαι από εδώ, είμαι από τη Θεσσαλία εγώ. Αλλά έχω τώρα, από το 49 είμαι στη Θεσσαλονίκη. Ναι. Ωραίο το μέρος, ωραία, όλα καλά. Από πότε κατοικείτε εδώ? Εδώ κατοικώ από το 49 στη Θεσσαλονίκη. Εγώ ήμουνα εδώ πρώτη φορά, έπειτα από το πόλεμο, στο 87 ήμουνα εδώ, πρώτη φορά. Πού μένετε, πού μένεις τώρα? Μένω στο Ισραήλ. Στο Ισραήλ. Καλοί άνθρωποι, καλωσορίσατε, καλά να περάσετε στις διακοπές σας. Και ο Θεός μεγάλος είναι. Πάντα είναι μεγάλος. Ειρήνη. Να έχουμε ειρήνη. Να έχουμε ειρήνη. Αν είσαι σειρά, Ιχάλη. Σάλ. אני רציתי לשאול כל הזמן, ואני מתלבט אם כן או לא. תקשיב. יש לך כעץ על הנוצרים או על הגרמנים? תראה, קודם כל זה ברור שהגרמנים. אין פה ספק. אלה היו הגורם. עכשיו, גם לא כל אלה שגרו פה היוונים, היו פרו-גרמניים, או נגיד אנטישמים, אבל היו גם כאלה שהיו אנטישמים. דרך אגב, כל העיתונות שיצאה אז הייתה כתובה על ידי חוגים אנטישמיים. האנטישמיות הייתה ביוון גם קודם, אבל בקנה מידה אולי קטן, כי הממשלה לא הרשתה את הדבר הזה. ממשלת יוון, לא היה אכפת להם שיקחו את היהודים. לא קיבלתי תשובה. רגע. אני לא קיבלתי תשובה. קודם כל... תוך כדי תנועה. אתה לא קיבלת תשובה, את מי אני שונא יותר. אז אמרתי, ברור שגרמנים. אנחנו אוהבים אותך, משה. אנחנו מקיים. חזק ביותר אתה, תאמין. לחיות וליהנות מהחיים. יאללה. זה לא משנה ממנו, כולם אותו דבר. אין ערבי, אין נוצרי, כולם
אותו דבר, כולם יש להם נשמות, כולם רוצים לחיות, אבל יש את היוצא מן הכלל, את הגזעניים ואת הדברים האלה. יש גם יהודים קיצוניים, לא רק כאן, מלא, מה? יש קיצוניים, אין ספק. מה, אני לא חוויתי גזענות מאנשים יהודים ומוסלמים? אנחנו כמחורים באים כאילו כל אחד מתייחסים לבן אדם כבן אדם ולא כאתה... גם היו נוצרים ביניהם שרצחו אותם. היו גם נכים, הוא כסח על ימים, כל מי שלא היה מוצחן בעיניו, הוא צרף אותו והרג אותו וככה. זה לא רק יהודים כאילו, כן? אני חושב ככה, היו גם הרבה אנשים אחרים. אבל הרוב זה יהודים, הרוב היהודים, כי היהודים אימו עליו. כל הכעס היה מוצחן היום. בראש שלהם ובחוכמה שלהם ובהתקדמות שלהם, הוא רצה פשוט להעלים אותם, לא הצליח גם. אני איתכם, אני חי במדינה הזאת, אני אוכל מהמדינה הזאת. הטיפול שלי מהמדינה הזאת, הכל כאילו מה, כאילו מה, כאילו מה, מה יש לי, אני אוהב את המדינה הזאת, אני אוהב את הראש של היהודים, כאילו אני אוהב הכל, כאילו מה. אבל גם העבודה שלך זה לא משנה, העבודה שאתה עובד בה היום, זה גם יהודים, זה גם ערבים, זה כל המגוון שיש, ואתה חלק מאיתנו. זה חלק גם. יאללה, אוהבים אותך. אני גם אתכם, תודה. אוהבים, תפילת השלווה. תפילת השלווה. אלי, תן בי את השלווה לקבל את הדברים. תן בפקיד לשענותם, אומץ ושלום.